בדקה הקרובה אתם עומדים לגלות האם אתם יצירתיים או אנליטיים, וזה מגובה במחקרים מדעיים. אז תישארו איתי. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז הנה מה שאני רוצה שתעשו. קחו את שתי כפות הידיים שלכם ותשלבו אותן. עשיתם את זה? מעולה. עכשיו תסתכלו איזה אגודל של איזה יד נמצא למעלה. אצלי למשל, אגודל שמאל. עכשיו, אגב, אם אתם תנסו לשלב את הידיים בצורה אחרת, אתם תראו שזה פשוט לא נוח לכם, זה לא טבעי לכם. לכן, תעשו את זה בצורה טבעית ותסתכלו איזה אגודל נמצא למעלה. אצלי, כמו שאמרתי, אגודל שמאל, והנה המסקנות של המחקרים. אם אגודל שמאל נמצא למעלה, אתם יצירתיים. אם אגודל ימין נמצא למעלה, אתם אנליטיים. זה קשור לחיוותים במוח, אני לא אכנס לזה, אבל זה מוכח מדעית. עכשיו אתם יודעים האם אתם יצירתיים או אנליטיים, ואת זה אתם יכולים להוסיף לרשימת התכונות שלכם, הכישרונות הטבעיים שלכם, וזה כבר יעזור לכם לכוון את עצמכם לקריירה שעולמת יותר את הצד החזק יותר במוח שלכם. אם אהבתם את המבחן הזה, אתם כנראה גם תאהבו את המבחן הקודם שבו בדקתי האם אתם שקרנים טובים, אז אני אשים לכם קישור לסרטון במסך הסיום של הסרטון הזה, וחכו לסרטונים הבאים כי יש עוד. אני אראה אתכם שם.